שלום, איילת פסטרנק. אהלן. סטייליסטית, אומנות הסטיילינג. המכחול שלך הוא בגדים, הקנבס הוא גוף האדם. בדיוק. איך זה התחיל? איך זה התחיל? האמת היא שזה התחיל בדרך די עקיפה. התחלתי את הלימודים האקדמיים שלי באדריכלות. פרשתי די באמצע. ואז החלטתי ללמוד מקצוע שעושים בו כסף, ולמדתי מדעי המחשב ומנהל עסקים. סיימתי את התואר ועבדתי בהייטק כמה שנים, וגיליתי שזה מה שאני לא רוצה לעשות שאני אהיה גדולה. אז בערבים למדתי באסכולה, כשהיה פעם בית ספר אסכולה, למדתי עיצוב אופנה, וכשסיימתי את הלימודים התחלתי לעסוק בסטיילינג. ואני משערת שכל הזמן בעצם התכווננת לעניין הזה, כי החברות שלך ביקשו טיפים כאלה ואחרים, תמיד זה משהו שהוא, את יודעת, טבוע בי, אני חושבת מגיל אפס, תמיד אהבתי בגדים, תמיד אהבתי להתלבש, תמיד אהבתי את להביע את עצמי בעזרת בגדים, וגם להלביש את כל החברות שלי. זה התחיל מכל שמלת קלה שמישהי לבשה אי פעם, אני הלבשתי אותה, ולאט לאט, גם כשעבדתי בהייטק, הם היו בטוחים שיש לי בית שכולו מלא בגדים, כי כל פעם זה נראה אחרת. אז בואי נהיה תכלסיות. וניתן ככה כמה טיפים. אנחנו היום נדבר על נשים בין הגילאים 30 ל-40, בנות גילי, אני נושקת כבר ל-40, שבעצם אנחנו אימהות, יש לנו קריירה, אנחנו לא יכולות להתרוצץ על עקבים כל היום, כי יש גם קצת ילדים קטנים שצריך לסחוב על הידיים, הילדים מורחים עלינו. לגמרי. מה עושים עם זה? מה עושים? איך בכל זאת נראים טוב? שרוב הלקוחות שלי הם בגילאים האלה, פלוס מינוס, וכולם מתחילות בזה, חשוב לי שיהיה לי נוח. וכאילו היציאה הזאת, הבריחה שלי, יהיה לי נוח, אז הם לובשות את הג'ינס ואת הטישרט, ולא שמות לב בכלל מה, איך הם נראות. היו לי לקוחות שגם הלכו עם טישרטים עם רכבת עליהם, וכשאמרתי להם, איך את הולכת עם רכבת, היא כאילו, היא לא הבינה בכלל מה אני מדברת, כי אפילו לא שמה לב לזה. הרעיון בסטיילינג באמת, במיוחד בגילי 30-40, שאנחנו באמת מתרוצצות כל היום, וקמות ולוקחות על ידי ומחזירות ומסיעות, ואין לנו יותר מדי זמן להשקיע בעצמנו, זה באמת, קודם כל, לדעת מה הצרכים שלך ביום כשאת מתלבשת. אם את הולכת לעבודה, אם את הולכת עם הילדים אחר כך, לאן את יוצאת, ויש לנו גם ימים שאנחנו גם יוצאות לאירוע בסוף היום, אז איך אנחנו עושות את כל ה... כי את יוצאת מהבית ב-7:30, 8 בבוקר, כשאת לוקחת את הילדים, אחר כך את בעניינייך, את חוזרת מוציאה את הילדים, חוגים, טה-טה-טה-טה, מגיעה הביתה 7 בערב לארוחת ערב. למות, כן. כן. אז באמת, כשאנחנו יודעות מה מבנה הגוף שלנו, ומה מחמיא לנו, ומה נכון לנו, אז הרעיון הוא לא להחזיק מלתחה מטורפת שיש בה הרבה בגדים, אלא להחזיק רק את הבגדים שמחמיאים לנו. שזה טיפ ראשון לכל אחד, לא משנה באיזה גיל. להחזיק בהרבה... אנחנו רואים פה תמונות, אז בואי נגיע למה אנחנו רואים. כאן אנחנו רואים... כעיקרון, יש לי בית ספר לסטיילינג שבו אני מכשירה סטייליסטיות, והתמונות זה מפרויקט גמר של תלמידות, שבאמת לקחו אנשים אמיתיים, ולא דוגמניות, ולא נשים אמיתיות שעשו להם איזשהו שדרוג. ואנחנו רואים איך אפשר בפריטים מאוד קטנים, ובאמת באקססוריז, ובאבזור נכון, להוציא בגד משהו אחר. אז תני לנו ככה את חמשת כללי הברזל. חמשת כללי הברזל. קודם כל, להבזר את עצמך. גם אם לבש ג'ינס וטישרט, תנסי למצוא איזשהו משהו שימשוך את העין, שייתן לבגד איזשהו משהו עם שיק, עם איזשהו טאץ' אופנתי. שאת אומרת, אקססוריז מתכוונת לתכשיטים, לתיקים, צעיפים. תיקים, צעיפים, שרשראות, כל דבר שימשוך לנו את העין מהטישרט הפשוטה שלבשת בבוקר, כי זה באמת יכול לשדרג כמעט כל דבר. אם את רוצה להיראות רזה וארוכה, כן, כמעט כולנו רוצות להיראות רזות וארוכות, תנסי להשתמש בקווי אורך. קווי אורך זה אומר, אם זה הפס של הג'קט, אם זה שרשרת ארוכה שזרקת עלייך, אם זה צעיף דק וארוך שתזרקי על עצמך, זה יוצר איזושהי אשליה אופטית, העין שלנו עולה ויורדת, ואוטומטית אנחנו רואות צרות וארוכות, זה לא משהו שהמציאו בסטיילינג, זה משהו שקשור ל... בעצם, זאת אומרת, אם גם לובשים את כל הגוף אותו צבע. אם לוקחים את כל... בגלל זה גם קלות תמיד נראות לנו מאוד יפה וארוך וצר. בגלל זה גם הרבה אנשים חושבים ששחור זה מרזה, כי בדרך כלל אנחנו לובשות את השחור ושחור, ואז זה יוצר איזשהו צבע אחיד. אז בעצם ליצור איזשהו אורך ולשבור אותו עם אקססורי אורך. בדיוק כמו השרשרת שלך, שהיא צרה וארוכה, שתמשוך לנו את העין למעלה ולמטה.
אצלי אחד הפרטי בסיס זה וסט, שיכול להיות כל וסט, שישב לנו טוב על הגוף. זה אופנתי? וסט מבחינתי הוא אופנתי תמיד, תלוי איזה בד הוא ואיזה סגנון הוא נמצא. כי יכול להיות לנו וסט שהוא באמת מחויית, יכול להיות לנו וסט מתחרות שהיה בשנים האחרונות, יכול להיות לנו וסט עם מטריקו, כל דבר שבאמת יישב פתוח על הגוף ויזרוק לנו את קווי האורך. במיוחד לנשים, לדוגמה, במידות גדולות, שברוב המקרים חם, וגם לי חם, אבל זה לא גדול. אבל במקום לשים ג'קט ולשים עליון, וסט עם שרבולים קצרים שימשוך לנו את העין למעלה ולמטה, תמיד יגרום לנו לראות יותר צרות וארוכות. מגמות צבעים לקיץ הקרוב? או, מגמות צבעים לקיץ הקרוב. תראי, צבעי הניאון שהיו איתנו שנה שעברה. ביי ביי. ביי ביי, ועדיין נראה אותם בכל פינה כן, אפשרית. באמת, כן, באמת, ממשיכים? וממשיכים לגמרי. אני מבחינתי, באופן אישי, אם כבר להשתמש בצבעי נוען, אז באמת זה באביזרים, ולא בחולצה ורוד, מכנסיים צהובים ולהיראות כמו קריקס, אלא כן לשים את זה בנגיעות, בקלאץ', בכל... ואנחנו ממשיכים עם הטרנד של צבעי האדמה והצבעים של החזרה לטבע, וזה טרנד... עולמי נראה לי שקשור לא רק באופנה, בכל דבר שאנחנו רואים היום. אבל אני אישית חושבת שטרנדים זה דבר טוב ודבר נחמד. יותר חשוב לדעת איך אנחנו מחמיאים לגוף שלנו ומתלבשים בצורה נכונה. בואי נחזור שנייה לעניין הזה של האישה בגילאי ה-30-40. איך אנחנו יכולות להיות מתוקתקות עם ילדים על הידיים? קודם כל, אם התחלת בנעליים של הנעלי עקב, יש נעליים יפות ונוחות. אין, זה לא אומר שאם את אימא, את צריכה לנעול נעלי ספורט או נעליים קרוקס למיניהם. סליחה. You will be dead wearing them. אבל אפשר לראות טוב, אפשר ללבוש בגדים שלבושים, לא תטריקויים הנמתחים שיושבים לנו על הבטן, וכמעט כל אימא מתמודדת עם איך אני מטשטשת את הבטן של ה... אחרי הלידות, אז באמת לבוש בגדים קצת יותר אוורירים, פחות נוגעים לגוף, ובאמת להבזר, כאילו, אם לבשתי חולצה הכי פשוטה ושמתי איזושהי שרשרת, עכשיו זה שרשרת זה עניין של טעם, זה לא, לא מחייב את השרשרת הזאת, אבל איזושהי שרשרת, איזשהו צעיף שייתן לי צבע, סתם, לקחתי צעיף הכי פשוט ושמתי על עצמי, זה ישנה את כל הלוק. אז גם אם לבשת את הבגדים שהכי נוח להם, הכי נוח לך, ותמיד יש לנו את הבגדי חריש הזה, כן. שאנחנו נוח לנו, אז אנחנו שמות ויוצאות מהבית, אז תבזרו את זה כל פעם במשהו אחר, וזה באמת גם דברים מאוד זולים. מקסים, לא... פשוט מקסים. את יודעת, אגב, שרשרות, הילדה שלי, היא כבר יודעת, היא באה אומרת, אמא, שרשרת? לא למשוך. כי בהתחלה זה, היא רצתה לעשות איזה אומגה, היום היא יודעת לא למשוך. חינוך טוב. אני מודה לשתיכם.